מי אתה טל צ'קול? קל, בן אדם, פשוט, אבל עם הרבה שאיפות וסקרנות ללמוד ולדעת יותר. אני עליתי מאתיופיה בגיל 11, חי בישראל ומאמין בהשתלבות באמצעות האקדמיה. ומה אתה עושה כיום? היום אני עורך דין עצמאי, מנהל משרד, תאר במשפט אחד את תקופת הלימודים באונו. זו הייתה תקופה שביגרה אותי או עזרה לי לגבש את עצמי. האם היה מרצה אחד שנקשרת אליו במיוחד? כן, בהחלט, היה מרצה אחד ש... לא רק אני חושב שכל הסטודנטים שעברו דרך הקריה האקדמית יזכרו אותו. אלה בן ציון, הוא היה מרצה משכבו ומעלה, ודרך העברת השיעור, ההתלהבות. בסוף השיעור, אם הבין, אם הוא התרשם שאתה לא בדיוק הבנת, היה מוכן להקדיש את זמנו האישי, הפרטי, היה נשאר. בסוף השיעור היה מנהל איתנו שיח ומסביר, לא היה לו חשוב הזמן, אלא היה לו חשוב להעביר את המסר באופן כזה שאתה מבין, בפשטות. סיימנו למעשה. טל. היי. איזה כיף. טל, אני שמעתי מה שאמרת. זה מאוד ריגש אותי. תודה, אני לא ציפיתי לראות אותך כשדיברתי. תדע לך שזה הישג בלתי רגיל מבחינה אישית. כדי לעשות את המהלך הזה צריך הרבה יותר כישרונות וכישורים מאשר אדם שהתחיל מתל אביב. ודבר שני שריגש אותי בנקודה הזאת, זה האישיות שלך. הכרת טוב. אפשר לראות כמה אהבה וכמה השקעה יש בך. לכן אתה מלווה אותי עד היום, אתה מלווה אותי, וזו זכות ללמוד צריכה. בשבילי ההרצאות זה הסטודנטים. כי הקשר עם הסטודנט זה בעצם העיקר, ולא, החומר הוא שירות הסטודנט ולא ההפך. ומצאתי גם עוד משהו משותף, גם אני גדלתי באשקלון. גם אני עשיתי איזה דרך, וגם אני חשבתי שדרך האקדמיה אני אוכל לעשות את המעבר. ואתה, לדרך שלך עשית, אני חושב שהיא דומה מאוד. רק מטווח של מספר שנים. נותר לי רק לאחל לעצמי להגיע לדרגות שלך, למעמד שלך. לאו דווקא אקדמית, אנושית, להישאר בן אדם כשאתה במעמד כזה ולהתייחס בגובה העיניים וגם להשאיר את הלילה פתוחה, זו סגולה. אתה רואה על מה אתה שם לב, על האישיות הזה, כי זה האישיות שלך. גם אני לא נולדתי בארץ, עכשיו אני מגלה לך. ועלינו לארץ לשכונת שמשון באשקלון, זה עתיקות ג' ובכיתה ח' עשו לנו מבחן למחוננים. ונתנו לנו רשימה של מוסדות שאנחנו יכולים ללכת, מוסדות בשורה הראשונה. זאת אומרת שזה מפגש מאוד מעניין עכשיו יש בינינו. וכנראה זה מה שקישר בינינו. הופתעתי ממש לטובה קודם כל לראות אותך, ולרגע לחזור לשנה הראשונה בקריה האקדמית, ולגלות שיש אנשים טובים באמצע הדרך. כי אתה איש טוב, כי אתה אישיות טובה, ואתה ככה רואה את האנשים. זה השילוב המדהים שיש בך, והלוואי במדינת ישראל נשאב השראה ממך. כולנו. תודה, תודה. תודה.